הדוברת השנייה שלנו היא דוקטור תמי קריכילי-כץ. דוקטור קריכילי-כץ היא מרצה וחוקרת בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב. היא בעלת תואר שני במשפטים ובעלת דוקטורט בסוציולוגיה, שניהם מאוניברסיטת סטנפורד. מחקריה מתמקדים בסוציולוגיה של המשפט, שווקים, אי שוויון ואפליות. דוקטור קריכילי-כץ תרצה לנו היום על נשים וגברים בשוק המוצרים, ראיות מאי-ביי. ערב טוב. המחקר שאני אספר לכם היום עליו הוא מחקר משותף עם דוקטור טלי רגב, והמחקר מתמקד באי-ביי. אני אגלה לכם כבר עכשיו שמה שאני אספר לכם זה שכשנשים וגברים מוכרים מוצרים באי-ביי, והם מוכרים את אותו המוצר בדיוק, והם עושים את זה באותו זמן, ויש להם את אותו מוניטין, נשים מקבלות בממוצע 20% פחות בהשוואה לגברים. אני אתחיל ואספר לכם מה זה אי-ביי, למי שלא מכיר או למי שלא מכירה. אז אי-ביי זה שוק מקוון, אנשים מוכרים וקונים מוצרים משומשים וחדשים באי-ביי, ומה שאני אספר לכם עליו היום הוא על מחירה וקנייה של מוצרים גם חדשים וגם משומשים, אבל בדרך של מחירות פומביות. אז אני אסביר איך המחירות הפומביות באי-ביי עובדות. באי-ביי אני יכולה להחליט שאני רוצה למכור את האייפון שלי, ואז אני מציעה אותו למחירה ואני קובעת מחיר התחלתי, ויש גם זמן שבו המחירה הפומבית מתנהלת, אבל הזמן לא תלוי בי יותר. ברגע שהחלטתי למכור את הטלפון שלי ושמתי את המחיר ההתחלתי, קבעתי את המחיר ההתחלתי, אני כבר לא חלק מהאינטראקציה, ואז האנשים האחרים בפלטפורמה מציעים הצעות, כל אחד או כל אחת מציעים כמה הם מוכנים לשלם, מי שמנצח, או מי שמנצח את זה, מי שהציע את המחיר הכי גבוה על הטלפון שלי, אבל היא משלמת את המחיר השני בגובהו. וזה מה שנקרא second price auction. אז אני אספר על מה קורה במחירות הפומביות האלה, ואני אתחיל לספר לכם למה זה בכלל מעניין, בעיניי, מה קורה כשגברים ונשים מוכרים מוצרים בשווקים מקוונים. אז אני אגיד שיש הרבה, הרבה מאוד מחקרים על שוק העבודה, מחקרים על נשים וגברים בשוק העבודה. והמחקרים האלה מראים שאנשים וגברים מקבלים שכר שונה, גם כשהם עובדים באותה עבודה. הם מראים שנשים נוטות להיות מקודמות פחות מגברים, וגם מראים שנשים וגברים בכלל נמצאים במקצועות אחרים לגמרי. זאת אומרת ששוק העבודה, ההתפלגות של נשים וגברים בשוק העבודה היא כזאת, שיש מקצועות שעובדות בהן יותר נשים, ומקצועות שעובדים בהן יותר גברים. אבל למרות שאנחנו יודעים הרבה מאוד דברים על שוק העבודה, אנחנו יודעים יחסית מעט מאוד על מה קורה בשוק. מה קורה כשאני מוכרת את האוטו שלי? מה קורה כשאני מוכרת בית? האם אני אקבל את אותו מחיר שגבר יקבל כשהוא ימכור את האוטו או את הבית שלו? מה יקרה הפוך אם אני רוצה לקנות אוטו או לקנות בית? ועל השאלות האלה שקשורות בשווקים אין כל כך הרבה מחקרים, ומכאן הרצון לחקור את מה שקורה באי-ביי. ובעצם אני אספר לכם היום על שתי שאלות ששאלנו ועל התשובות להן. השאלה הראשונה היא, האם נשים וגברים מתנהגים אחרת או אותו דבר כקונים וכמוכרים באי-ביי? האם בכלל אישה וגבר יתחילו למשל עם אותו מחיר התחלתי, ינסו לקנות או למכור את אותו המוצר או שלא? והשאלה האחרת היא, מה קורה כשגברים ונשים מתנהגים אותו דבר, האם מתייחסים אליהם אחרת או שמתייחסים אליהם אותו דבר? זאת אומרת, מה קורה כשאישה וגבר למשל מוכרים את אותו המוצר בדיוק, האם הם יקבלו את אותו מחיר או שיהיה פער בין האישה לבין הגבר? אז אני אספר איך עשינו את המחקר. בחלק הראשון שלו בחרנו 420 מוצרים, שהמוצרים האלה היו מתוך רשימת המוצרים הפופולריים ביותר באי-ביי. ווידאנו שיש לנו מוצרים מכל אחת ואחת מהקטגוריות של המוצרים שנמכרים באי-ביי. אז אי-ביי מחלקת את המוצרים שלה לקטגוריות, ואנחנו שמנו לב שלקחנו את אלה הנמכרים ביותר מכל אחת ואחת מהקטגוריות. ואז הוצאנו את כל הנתונים על כל העסקאות שקשורות במוצרים האלה, ב-420 המוצרים האלה, במשך 3 שנים. אז היו לנו 3 שנים של אינפורמציה, של מכירה של מוצרים, של 420 המוצרים האלה, ולגבי כל אחד והמוכרים והקונים, הפקנו עוד אינפורמציה. אז קודם כל זיהינו את המגדר שלהם, האם מדובר בכלל בנשים או בגברים, ואני תכף אדבר על זה, אבל גם הפקנו נתונים לגבי התוצאות של המחירות, כמה הצעות היו במחירה הפומבית, איך נראו הקונים, איך נראו המוכרים מבחינת המוניטין שלהם, איפה הם גרים, מה בדיוק המוצר שמכרו או קנו, מה היה המצב שלו, חדש, חדש בקופסה, משומש, וכאלה מאפיינים.
ואת כל הנתונים האלה ניתחנו. אז בואו אני אספר לכם מה מצאנו. אז לשאלה הראשונה, האם נשים וגברים מתנהגים אחרת כקונים וכמוכרים באי-ביי? בעצם מה שאתם רואים פה זה את מאגר הנתונים שלנו. אני אסביר גם במילים, אבל מה שאתם רואים בעצם שבסך הכל היו לנו בערך 600 אלף עסקאות. זאת אומרת 600 אלף מכירות פומביות, שבעצם היו כל המכירות הפומביות למוצרים שעניינו אותנו בין 2009 ל-2012. ואם תסתכלו, תראו למשל שבממוצע אנשים קיבלו 101 דולר על המוצרים שהם מכרו, וגברים 136 דולר. אבל זה כשלעצמו עוד לא מספיק מעניין, כי יכול להיות שנשים וגברים פשוט מוכרים מוצרים אחרים. נכון? אז זה ככה, רק איך הנתונים נראים. אם תסתכלו, תגלו למשל שהמוניטין של נשים הוא טיפה יותר גבוה. אז אני אגיד משהו על המוניטין באי-ביי. כשאני קונה מוצר באי-ביי, מסתיימת העסקה, אני מקבלת אימייל מאי-ביי ושואלים אותי איך הייתה הטרנזקציה. מבקשים ממני להעריך את התיאור של המוצר על ידי המוכרת, כמה זמן לקח לה לשלוח את המוצר, מה חשבתי על העלות של המשלוח, ובכלל איך הייתה התקשורת של המוכרת איתי, ואני מדרגת את המוכרת או את המוכר על פי המאפיינים האלה, ואז אי-ביי לוקחת את כל הערכות שיש לכל אחד ואחד מהמוכרים באי-ביי, ומחשבת לא עולה מוניטין. אז המוניטין הוא שכלול של כל הציונים שקיבלו נשים וגברים כמוכרות וכמוכרים, המוניטין הזה גם לוקח בחשבון את מספר העסקאות הקודמות שהיו לי. הוא בעצם מבטא את מספר העסקאות שקיבלתי עליהן בעבר פידבק חיובי. אז ככל שהיו לי יותר עסקאות בעבר וככל שקיבלתי על יותר מהן פידבק חיובי, המוניטין שלי יהיה יותר גבוה. יש כאן עוד מאפיינים של העסקאות, אבל בואו אני אספר לכם קצת יותר. אני אספר שנשים מהוות בערך רבע מכל המוכרים והמוכרות הפרטיים באי-ביי. בעצם לא אמרתי, אני אגיד עכשיו שהתמקדנו במחקר רק במוכרים ומוכרות פרטיים. באי-ביי יש מצבים כאלה שבהם אנשים ממש הופכים להיות חנויות באי-ביי, והם מוכרים באופן קבוע, זאת אומרת, זה הופך להיות חלק מהעסק שלהם. רצינו להוציא את האנשים האלה ממאגר הנתונים שלנו, כי חשבנו שאולי אנשים מתנהגים אחרת למוכרים שהם חנויות ולמוכרים שהם אנשים פרטיים. אז הוצאנו החוצה את כל החנויות, ולמעשה הוצאנו החוצה ממאגר הנתונים, לא שומעים. הפסדתם. ככה שומעים? למעשה, הוצאנו החוצה ממאגר הנתונים את כל המוכרים הפרטיים שהיה להם יותר מ-1,000 עסקאות בעבר שלהם, כי חשבנו שזה כבר הופך אותם למקצוענים ואולי מתייחסים אליהם אחרת. ראינו בנתונים של אנשים יש ניסיון יותר קצר, זאת אומרת, הם הצטרפו לפלטפורמה בשלב יותר מאוחר, אבל המוניטין שלהם יותר גבוה מלגברים. ראינו גם בסדר, ככה. ראינו גם שנשים מעדיפות שלא לשאת ולתת. מה זה אומר? יש באי-ביי, חוץ מהפלטפורמה שסיפרתי לכם עליה, שהיא פלטפורמה של מחירות פומביות, יש אפשרות לעשות מסע ומתן. אני יכולה להגיד, אני מציעה את האייפון שלי ב-200 דולר, ואז מישהו מציע לי 180, ואני אומרת לא, 170. נשים מעדיפות להימנע מהפלטפורמה הזו, ולבחור בפלטפורמות אחרות. ראינו שנשים מוכנות יותר מגברים לשלם כסף על מנת לבטח את מחיר הרכישה על ידי הקונים. מה זה אומר? זה אומר שיש אפשרות לשלם כסף, ואז אם התוצאה של המחירה הפומבית היא נמוכה מדי, אני לא מוכרת, אבל בשביל זה אני צריכה לשלם 4 דולר מראש. נשים מעדיפות לקנות מוצרים מנשים, ובאופן כללי, אני תכף אדבר על זה, נשים גם משלמות מחירים יותר גבוהים מגברים בעבור אותו המוצר בדיוק. אז כשאישה וגבר קונים את אותו המוצר, נשים משלמות יותר. אבל בואו נדבר על מה קורה כשאישה וגבר מתנהגים דווקא אותו הדבר. האם בכלל מתייחסים אחרת לנשים ולגברים באי-ביי? אז כדי לענות על השאלה הזאת, באמת ניתחנו את התוצאות של 600 אלף בערך מחירות פומביות, שהן היו כל המחירות הפומביות שנערכו בין השנים 2009 עד 2012 למוצרים שבחרנו שהיו מוצרים רבי מחר. ומה שעשינו, אני רוצה להגיד למה התמקדנו דווקא במחירות פומביות. אתם זוכרים שאמרתי שכשאני מחליטה למכור את האייפון שלי ואני מוכרת אותו במחירה פומבית, ברגע שאמרתי מה המחיר ההתחלתי, אני כבר לא חלק מהאינטראקציה יותר. אני לא מנהלת מסע ומתן. ולכן
אפילו אם נשים מנהלות מסע ומתן אחרת מגברים, ואפילו אם אנשים חושבים שנשים מנהלות מסע ומתן אחרת מגברים, כאן זה לא רלוונטי כי אין כאן מסע ומתן. אז אנחנו כאילו מצליחות לנקות את האפקט של הבדלים בדרך שבה נשים וגברים נושאים ונותנים. אני רוצה להגיד שאנחנו, תכף אני אספר לכם מה קורה גם עם מוצרים חדשים וגם עם מוצרים משומשים, אבל שהמעניין מבחינתנו הוא דווקא המוצרים החדשים, ואני אגיד למה. כשאני מוכרת מוצר חדש והמוצר הוא בקופסה, אז האיכות שלו מאוד מאוד ברורה, כולם יודעים מה זה, ואני אגיד שההגדרה כאן של מוצר היא מאוד מאוד מדויקת. למשל, זה יכול להיות אייפוד שאפל, סקנד ג'נריישן, 8 ג'יגה בייט בצבע כחול. זאת אומרת, זה מוצר מאוד מאוד ספציפי, וברגע שהוא חדש, אנחנו יכולים להגיד, או יכולות להגיד, זה אותו המוצר בדיוק, אין כאן שום הבדל. כשהמוצרים הם משומשים, אז אפשר להגיד, אוקיי, אולי נשים מוכרות מוצרים פחות טובים, יותר טובים, השתמשו בהן יותר, קלקלו אותם פחות, ולכן המוצרים החדשים הם דוגמה יותר נקייה, למה קורה כשנשים וגברים מוכרים את אותו הדבר בדיוק. אני אגיד שנייה משהו על שוק העבודה, שבכל המחקרים שסיפרתי לכם על שוק העבודה, כל אלה שמראים שנשים מרוויחות פחות מגברים, אחד הדברים שמאתגרים במיוחד זה שאנחנו אף פעם לא יכולים לדעת אם נשים וגברים עושים את אותה איכות של עבודה בשוק העבודה. תמיד אפשר להגיד, טוב, אבל נשים יש להן פחות מוטיבציה, יש להן יותר מוטיבציה, הן עובדות יותר קשה, עובדות פחות קשה, ואין דרך להראות את זה במאגר נתונים גדול. אבל כאן, בגלל שהמוצרים הם חדשים, אז אנחנו יודעים שהאיכות של המוצרים היא בדיוק אותה איכות של מוצרים. מה שאישה מוכרת ומה שגבר מוכר זה בדיוק אותו דבר. אז מה מצאנו? מצאנו שכשאישה וגבר מוכרים את אותו המוצר בדיוק, וכל שאר המאפיינים האחרים מוחזקים קבועים. זאת אומרת, יש להם את אותו מוניטין והם גרים באותה מדינה, ויש אותו מספר של תמונות במודעה שלהם, וכולי וכולי וכולי. נשים מקבלות בערך 20% פחות בעבור מוצרים חדשים. כשאישה וגבר מוכרים מוצר משומש, הפער קטן בהרבה, והוא הופך להיות פער של בערך 3%. למה אנחנו חושבות שזה קורה? אנחנו חושבות שזה קורה בגלל שכשאישה וגבר מוכרים מוצר משומש, אם יהיה לי זמן אני גם אסביר לכם למה אני חושבת שאני יודעת שזה קורה, אבל כשאישה וגבר מוכרים מוצר משומש, ואישה אומרת משהו כמו, בקושי השתמשתי במוצר, מאמינים לה יותר, וזה מקטין את הפער בין נשים לבין גברים, וסיפרתי לכם גם קודם שנשים שהן קונות משלמות יותר מאשר גברים שהן קונים, הן בממוצע משלמות בערך 3% יותר על אותו המוצר בדיוק. אז כשאישה וגבר קונים במחירה פומבית את אותו המוצר, והמוכר או המוכרת יש להם את אותו מוניטין, והכל הוא בדיוק אותו דבר, אישה תשלם בערך 3% יותר. מה שאתם רואים כאן זה בעצם טבלה עם ניתוחים שמראים בדיוק את זה, ואני רוצה להתמקד בדוגמה. והדוגמה היא כרטיסי מתנה. כרטיסי מתנה, gift cards, הם בעצם כרטיסים ששווים כסף. ובדוגמה, בתמונה שאתם רואים כאן, זה כרטיס מתנה לאמזון, הוא שווה $100. כשאני קונה אותו ממישהו, אני בעצם מקבלת $100 באמזון. ולמה זו דוגמה מעניינת? זו דוגמה מעניינת, כי בדרך כלל כשאני קונה את המוצר הזה, אני אמורה לדעת כמה הוא שווה לי, נכון? יש שם מעט אי-וודאות לגבי השווי של המוצר. זה לא כמו לקנות תמונה שאני לא בדיוק יודעת מה הערך שלה. אז אני אספר שכשנשים מוכרות כרטיסי מתנה, למשל, הן מקבלות פחות מגברים, וזה יוצא בממוצע 7% פחות. עכשיו, אמרנו לעצמנו, אוקיי, יכול להיות שיש כאן משהו שפספסנו. אולי בעצם מה שקורה זה שנשים וגברים פשוט מתארים את המוצרים שהם מוכרים אחרת. זאת אומרת, אולי אני, כשאני כותבת את המודעה למחירה של המוצר, אשתמש ברגשות או פעלים מסוג מסוים, וגברים ישתמשו ברגשות ותיאורים ופעלים מסוג אחר, וזה מה שמשפיע על המוכרים על הקונים, סליחה. זאת אומרת, אולי פשוט התיאורים שגברים מתארים את המוצרים שלהם הם יותר אפקטיביים. אז מה עשינו? השתמשנו בתוכנה שנקראת סמנטריה, ומה שהתוכנה הזאת עושה, זה היא נותנת ציון לכל הסנטימנטים שיש בתוך הטקסט. אז לקחנו את כל המודעות לכל המוצרים שסיפרתי לכם עליהם קודם,
ובדקנו מה הציון שהתוכנה נתנה לסנטימנטים שמובעים בטקסט של המודעות, ומצאנו שני דברים. מצאנו שנשים באמת משתמשות בטקסטים שהם אחרים מגברים, זאת אומרת הרגשות או הסנטימנטים שיש אצלהם בטקסט הם רגשות שהם שונים מהסנטימנטים שגברים משתמשים בהם, אבל שזה לא מה שמשפיע על התוצאות, או לא, זה לא מה שמקטין או מסביר את הפער בין נשים לגברים. זאת אומרת שגם כשאנחנו מפקחים על זה, גם כשאנחנו משווים מה קורה כשאישה וגבר משתמשים בטקסט עם אותם סנטימנטים בדיוק, עדיין אישה תקבל 20% פחות. וזה בעצם מה שאתם רואים פה. ואחרי כל זה עדיין חשבנו שיכול להיות שיש משהו שפספסנו. זאת אומרת, אולי יש עוד משהו במודעה או באינטראקציה שאנחנו לא רואות, שהוא זה שגורם לזה שנשים תקבלנה פחות מגברים. וכדי לוודא שאין, או כדי לבדוק אם אין, החלטנו להוסיף למחקר הזה, שהוא מחקר כמותי, להוסיף לו ניסוי במעבדה, וזה היה הניסוי. לקחנו את אותה דוגמה של כרטיס מתנה לאמזון, ורצינו לשאול אנשים כמה הם מוכנים לשלם על הכרטיס הזה. אני רוצה להגיד שבחרנו את המוצר הזה משתי סיבות. סיבה אחת, זה כמו שאמרתי קודם, כשאני רואה כרטיס כזה, אני בדרך כלל יודעת כמה הוא שווה לי. אני כמעט קונה שטר של $100. זה דבר אחד. והדבר השני זה שהמוצר הזה באופן ספציפי הוא יחסית לא ממוגדר. זאת אומרת, אנשים לא חושבים עליו כמאוד נשי או כמאוד גברי. זה באמת כמעט כמו שטר כסף. ואז הראינו לאנשים את התמונה של הכרטיס, ואמרנו להם, או שאליסון מוכרת את הכרטיס הזה וכמה הם מוכנים לשלם על הכרטיס, או שברד מוכר את הכרטיס וכמה הם מוכנים לשלם על הכרטיס, וכל שאר הדברים היו אותו הדבר בדיוק. ואלה התוצאות שקיבלנו. כשאליסון מכרה את הכרטיס, אנשים רצו לשלם לה בערך $83, אבל כשברד מכר את אותו הכרטיס בדיוק, אנשים רצו לשלם לו בערך $87. אני אספר שזה מתיישב אולי עם מחקרים שנעשו בשנות ה-70 וה-60 וה-50 של המאה הקודמת, שבהם למשל נתנו לאנשים לקרוא מאמר, נתנו להם לקרוא את אותו מאמר בדיוק, אבל לחלק מהאנשים אמרו שאישה כתבה אותו, ולחלק אמרו שגבר כתב אותו, ואלה שחשבו שהגבר כתב את המאמר, חשבו שהמאמר יותר טוב בממוצע, אז זה קשור לזה. זה גם הצעות עבודה, הצעות עבודה שהשם למעלה הוא של אישה ושל גבר, ובדיוק אותם מאפיינים. קורות חיים, אני חושבת. כן, כן, קורות חיים. קורות חיים. גם נשים וגם גברים. את זה בעצם לא אמרתי. זה נכון גם על הנתונים באיבי בכלל, וגם על הנתונים בניסוי. נשים וגברים יפלו בנשים לגברים באותה המידה. ואני אגיד שזה גם מתיישב עם הרבה מחקרים אחרים שמראים שגם נשים וגם גברים מחזיקים בסטריאוטיפים מגדריים לגבי נשים וגברים. אבל בעצם, עוד לא שאלתם אותי כי לא שאלתם, אבל בטח התכוונתם לשאול, איך בכלל אנשים יודעים אם אני אישה או גבר באיבי, נכון? איבי לא מודיעה לי כשאני נכנסת, כשאני נכנסת לאיבי, לא מספרים לי, שימי לב, מדובר כאן במוכרת. איבי לא מספרת לי, אז איך בכל זאת אנשים יודעים? אז קודם אולי נתחיל בדוגמה. אתם רואים, זה פרופיל, אחד מהפרופילים שהיו אצלנו בנתונים. במקרה הזה נראה לנו מאוד ברור איך אנשים יודעים שזה גבר, ואם זה מה שהם חושבים הם כנראה צודקים. קוראים לו ג'ימי, ואלה החפצים האחרים שהוא מוכר. ובמקרה הזה ברור לנו שזו אישה, או היינו מנחשים שזו אישה, אבל רצינו לבדוק את זה, רצינו לבדוק אם אנשים באמת מזהים נכון את המגדר של האנשים, מזהים את המגדר, נכון את המגדר של האנשים באיביי. בחרנו באופן רנדומלי 500 פרופילים ממאגר הנתונים שלנו. אנחנו ידענו אם מדובר בגברים או בנשים, אבל שאלנו אותם, האם מדובר בגברים ואנשים? זאת אומרת, שלפנו פרופילים, צילמנו את הפרופיל כמו שהוא נראה ביום של הניסוי, זה לא ביום של המחירה, לא הייתה לנו נגישות לפרופיל ביום של המחירה, אבל ביום של הניסוי צילמנו את הפרופילים, שאלנו אנשים מה הם חושבים, וראינו שאנשים מזהים נכון את המין של המוכרות והמוכרים באיביי, וגם אני חושבת שאנחנו יכולות להגיד לפחות חלק מאיך הם עושים את זה, כי ככל שהמוכרת מוכרת יותר חפצים אחרים, ככה הסיכוי, בניסוי שלנו, ככה הסיכוי שידעו שזו מוכרת יותר גדול. זאת אומרת, אם מישהי מוכרת רק את הטלפון שלה, יהיה יחסית קשה לזהות אותה, אבל היא מוכרת גם את הטלפון והתיק והארנק והנעליים, אז כנראה שיזהו אותה יותר, וזה מה שמצאנו בנתונים של הניסוי. כן?
אני חולק על כל הזיהוי הזה שלכם, כמי שקונה באי-ביי. אוקיי, אז אולי נשאיר את זה רק לשאלות. טוב, זה דבר בסיסי פשוט. סליחה, אבל... השם של המוכר הוא לא בהכרח השם האמיתי שלו, זה יכול להיות כינוי, ואף אחד, מי שבא לקנות מוצר, הוא לא בהכרח נכנס לפרופיל שלו ומחפש מה המוצרים האחרים שהוא מוכר. אתה צודק. לכן הוא ממש לא יודע אם זה גיבור. אתה צודק שזה לא תמיד נכון, ואני אגיד עוד משהו, אני אגיד שני דברים. אחד, ברירת המחדל של השם שלך באיבי זה שילוב של השם הפרטי שלך והשם שם המשפחה שלך, אבל אתה צודק שלא כולם מזהים, אתה צודק ב-100%. חלק מהאנשים מזהים באופן לא מודע, ועד ששואלים אותם הם לא יודעים שהם מזהים, אבל חלק מהאנשים באמת לא מזהים. מה שאומר שבנתונים שלנו יש קצת רעש, במובן הזה שאם כולם היו מזהים, מה שהיינו מדמיינים זה שהפערים דווקא היו אפילו יותר גדולים. זאת אומרת, אתה צודק שלא כולם מזהים. אני אגיד משהו, נספר אנקדוטה שקשורה לשאלה שלך. במחקר שנעשה אחר, שנעשה על eBay, רצו לבדוק האם שחורים ולבנים מקבלים את אותו מחיר או מחיר אחר כשהם מוכרים ב-eBay. והם לקחו כרטיסי בייסבול ומכרו אותם ב-eBay, אבל היד שהחזיקה את התמונה של כרטיס הבייסבול הייתה או שחורה או לבנה, אוקיי? הפער שמצאו היה בערך של 20%, די דומה למה שמצאנו. כשעבדנו עם הנתונים שלי, ואמרנו, אוקיי, בוא נבדוק גם מה קורה בכל הנתונים לגבי שחורים ולבנים. אז לקחנו את כל השמות של המוכרים והמוכרות, והרצנו עליהם את המילון של השמות האמריקאי, ולכל אחד ידענו מהמוכרים, האם הם שחורים או לבנים בהסתברות, אוקיי? ולא מצאנו שום פערים בין שחורים ללבנים באיבי. ואחת הסיבות, זה קשור למה שאמרת, זה שאני חושבת שבאמת קשה לדעת אם מישהו הוא שחור או לבן באיבי, שזה משהו שלא כל כך בולט. אבל אני חושב, במקרה של היד, שממש הנכיחו את זה, אז בוודאי שהיה אפקט. חמש דקות, טוב. אני אספר עוד אנקדוטה שקשורה לזה. באיזשהו שלב בארצות הברית, שמו לב שבאודישנים לתזמורות, מתקבלים הנגנים והנגניות, שבדרך כלל יש להם קשרים אישיים, או מכירים את הבוחנים והבוחנות באודישנים, והחליטו לערוך את המבחנים מאחורי וילון. זאת אומרת, שבמהלך האודישן לא ידעו מי אני כשניגנתי, והאפקט, אחד האפקטים המשמעותיים שקרו בעקבות הדבר הזה, היה שיותר נשים התקבלו לתזמורות, כן, לתזמורות. זה לא אומר שהם עושים את זה בכוונה, זה אפילו לא אומר שהם מודעים לזה, שכשאנשים, כשהבוחנים שומעים מוזיקה, אומרים לעצמם, או, זה גבר, אני לא אקח אותו, אלא שזה אומר שבאופן לא מודע, לפעמים, מין משפיע עלינו. הדבר, אחד הדברים האחרונים שאני אראה לכם, זה את זה. אמרתי לכם שבממוצע היה פער של 20% במוצרים החדשים בין נשים לגברים. אבל מה שעוד לא אמרתי לכם מספיק, זה שהיו הבדלים מאוד מאוד גדולים בין מוצרים. היו מוצרים שבהם הפערים היו מאוד גדולים, והיו מוצרים שבהם הפערים היו מאוד קטנים, ובעצם אפשר להשתמש בהבדלים האלה, כדי ללמוד משהו על הסיבה שבגללה יש אפליה. אז בגלל שאין הרבה זמן, אני אקצר ואני רק אספר, שכשניתחנו את ההבדלים בין המוצרים, גילינו שהפערים הכי גדולים הם במוצרים שנתפסים כגבריים. והפערים הכי קטנים הם במוצרים שנתפסים כנשיים. זאת אומרת שכשאישה מוכרת מקדחה, אל מול מכונת תפירה למשל, אז כשהיא מוכרת מקדחה היא תקבל הרבה פחות מגבר, אבל כשהיא מוכרת מכונת תפירה הפער יהיה מאוד מאוד קטן. זאת אומרת, עיקר הפער בין נשים לגברים הוא במוצרים שאנשים חושבים עליהם כמוצרים גבריים. אני אספר לכם גם שככל שהמוצר הוא מוצר שאנשים לא יודעים להעריך את המחיר שלו, ככה הפער יותר גדול. זאת אומרת, כשאנשים יודעים מה המחיר, הפער קטן, וזה מתיישב עם הספרות על סטריאוטיפים שמלמדת אותנו, שאנחנו משתמשים בסטריאוטיפים כשחסרה לנו אינפורמציה. אם אני ממש יודעת כמה משהו עולה, אני לא אשאל את עצמי מי המוכרת או המוכר, אבל אם אני לא יודעת, אז אני אחפש כל מיני רמזים אחרים. אני חושבת שאני אסיים פה אפתח לשאלות, אני רק אסכם ואני אספר לכם שמה, רגע, שמה שסיפרתי לכם היה, טוב, בלי תמונה, מה שסיפרתי לכם היה שכשנשים וגברים מוכרים את אותו המוצר באי-ביי, והמוכרים דומים לגמרי אחד לשני במאפיינים שלהם, והמוצר הוא מוצר חדש,
הוא לא רק שהוא בדיוק אותו המוצר, אלא שהוא חדש בקופסה שלו, נשים תקבלנה בערך 20% פחות מגברים. סיפרתי לכם שזה גם חזר, התוצאה הזו חזרה בניסוי, שבו ניסינו למכור כרטיסי מתנה לאמזון, והניסוי הזה היה ניסוי מעבדה, ככה שאפשר, יותר קל לי להגיד שיש שם איזשהו קשר סיבתי. וגם סיפרתי לכם שנשים שמוכרים, שאנחנו יודעים מה המין של המוכרים והמוכרות באי-ביי, לפי השם שלהם ולפי המוצרים האחרים שהם מוכרים. תודה. תודה. אני אשמח לשמוע איך היה שיתוף הפעולה של eBay במחקר הזה, ושאלה שנייה, שאלת המשך בהקשר הזה, האם eBay התעניינה במסקנות וחושבת לעשות משהו בתחום? הגענו לנתונים בעקבות יוזמה של eBay בישראל, הם פתחו מעבדה וקראו לחוקרות ולחוקרים לבוא ולהציע הצעות לחקור את הנתונים שלהם, ואחרי שהיינו במעבדה ועשינו את המחקר והצגנו אותו בקליפורניה, הם פתאום מאוד נלחצו, והם אמרו לעצמם, רגע, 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 זה רעיון מאוד גרוע לאפשר להם לפרסם את זה, מה עלה בדעתנו, והם נפגשו איתנו ואמרו לנו שהם לא מאשרים את הפרסום. בעצם לא אמרתי שכשנכנסנו למעבדה חתמנו איתם על הסכם שאמר שבמשך שנתיים, שזה לא הרבה בחיים אקדמיים, אבל שבמשך שנתיים כל מאמר שנרצה לפרסם אנחנו נידרש לקבל את האישור שלהם מראש. ובהתחלה לא ידענו מה לעשות והתלבטנו אם ללכת, אם להילחם בהם, לא להילחם בהם, והרגשנו שזה מאוד לא מדויק שחברה שלא מרוצה מהתוצאות לא תאפשר את הפרסום. הם פחדו גם מיחסי ציבור וגם אולי מתביעה ייצוגית של נשים, ואחר כך זה לקח הרבה הרבה מאמץ ומהמון המון, הרבה אסטרטגיה, מהרבה כיוונים עד שבסוף הם אישרו את המחקר. אני חושבת שהיום הם הרבה יותר זהירים לתת לחוקרות ולחוקרים להשתמש בנתונים, וזה בעצם מאוד מאוד חבל, כי יש בנתונים שלהם הרבה מאוד אינפורמציה על איך בני אדם מתנהגים, והנתונים האלה הם גם לא באמת רק שלהם, במובן הזה שהם הנתונים של כל מי שקונה באי-ביי, ולכן הייתי מקווה שהם יפתחו לחוקרות ולחוקרים את הנתונים יותר. אני אגיד עוד משהו, שהרווחים לאי-ביי הם בעצם אחוז מגובה המחיר הסופי. באופן תיאורטי הייתי מצפה שיהיה להם תמריץ מאוד מאוד גדול להבין מה יגרום למחירים לעלות, אבל מצד שני, נניח אם הם היו הופכים את המין לאנונימי, כך שלא יכול, לא היית יכול לדעת אם זה אישה או גבר, אז יכול להיות שמה שהיה קורה שהמחיר היה מתמצע על משהו שהוא טיפה יותר נמוך, שלוקח בחשבון את אחוז המוכרות והמוכרים. אני אספר משהו שקשור לזה, שהייתי לפני כמה זמן בכנס, והיה בכנס היועץ המשפטי של חברת Airbnb, שזאת הפלטפורמה של השכרה של חדרים לאנשים, הרבה אנשים משתמשים בזה בטיולים, ויש עכשיו יחסית הרבה תקשורת, וגם כתיבה על זה ששחורים מופלים לרעה בפלטפורמה, ושאלו אותו, תגיד מה אתם עושים בעניין, אז באמת הם עושים המון המון דברים, אבל כששאלו אותו, תגידו, למה אתם פשוט לא מורידים את התמונה של הבעלים של הבית? מה הסיפור? אז הוא הזדעזע ואמר שזה בעצם הדבר הכי חשוב, ואין סיכוי שהם יורידו את זה, וזה מה שמייצר את האמון בפלטפורמה שלהם. אז אותו דבר באי-ביי, אם תציע להם ברצינות לעשות אנונימיזציה, אני חושבת שהם ילחצו, כי מה שמאפיין את השוק שלהם זה שהוא אישי, ואתה יכול לדעת לפעמים מה המוכרת אוהבת לעשות, וכמה ילדים יש לה, וכל מיני דברים כאלה. זה לא קשור לנתונים לגמרי שיש לך, אבל אולי את יודעת, האם יש אפקט מכפיל? נניח אני אישה שחורה, אז האם אני מרוויחה 40 סנט פחות? אני לא יודעת בהקשר של שחורים ולבנים, בגלל האפיון כשחורים ולבנים לא עבד, ואז ויתרנו גם על הנשים השחורות. אני חושבת שיכול להיות שלפעמים המקום שבו אני גרה יכול להשפיע, לא רק כי הוא מקצר את זמן המשלוח, או את המחיר של המשלוח, אלא למשל, אם אני גרה במקום שהוא מאוד עמיד, בהשוואה למקום שהוא מאוד עני, יכול להיות שיפתחו בי פחות או יותר. אני מנסה עכשיו על מה אפשר עוד למצוא באי-ביי, אולי זהו, אבל יש מחקרים נחמדים על אובר לאחרונה, שמוצאים אינטראקציות
נחמדות בין הדברים האלה. למשל, ב-Airbnb, אם הייתי צריכה לנחש, הייתי חושבת שעדיף להיות אישה על גבר, עדיף להיות לבן על שחור, ושנשים שחורות הן לא בדיוק כמו נשים לבנות, שכדאי להיות אישה לבנה, לא אישה שחורה. תודה רבה.